שלום, שלום. כתבה ריקי זקן. שלום, שלום. זה מה שאומרים שנפגשים פתאום. נישוק לימין, נישוק לשמאל. זה מה שעשינו כשנפגשנו אתמול. חיבוק אדוק, חיבוק קצר. זה מה שעושים כשפוגשים חבר יקר. שלום, שלום. חיוך אדום. אני אוהבת אותך. זה מה שאומר היום. אני אוהבת אותך. כתבה ריקי זקן. אני אוהבת, אוהבת אותך עד השמיים. ואני אוהבת להביט לך בעיניים. אני אוהבת, אוהבת אותך קרוב. לכי אלכי, נשיקה במצח. אוהבת אותך, שמח. כשאתה עצוב, הוא מתרחק. אני רוצה לבוא, הוא מחבק. אל תתרחק, אל תהיה עצוב. גם אם נפרדת, יום אחד תשוב. כעס הוא גמד קטן, וגמדים לא אוהבים לכעוס. לרוב הם רוצים לאהוב. תהיה סלחן ושוכח, אני יודעת שאתה ילד שמח. אני אוהבת, אוהבת אותך. אהבה שלי. כתבה ריקי זקן. אני אוהבת אותך כמו שני דגים הצוללים במים עמוקים. כמו ריח יסמין חזק, מריחים מכל מרחק. אתה המתוק שלי. כשאתה מחבק, אני מתרגשת. הלב דופק חזק, מריחים מכל מרחק. וכשאתה אומר לי במילים, נוצרים עוד גלים, גלי אהבה גדולים. אתה המתוק שלי. ואתה יודע שאני אוהבת אותך, כי אתה מרגיש. ואתה לא צריך לנחש, אתה מתרגש. וברור לכולם שאתה אוהב אותי גם. אני אוהבת אותך, זה חזק, מריחים אהבה מכל מרחק.
החיוך שלך. כתבה ריקי וקם. תראה את החיוך שלך, איך הוא זורח. כתוב לך על המצח, אני ילד שמח. תראה את החיוך שלך, איך הוא פורח, מטיב לסביבה, מעורר אהבה. כתוב לך על המצח, אני ילד שמח. תראה את החיוך שלך, איך הוא מאיר, מנצח על התא, פוצח בשיר. החיוך שלך שווה, החיוך שלך שווה. כתוב לך על המצח, אני ילד אוהב. נשיקה מתוקה. כתבה ריקי זקן. יש מקומות טובים לתת בהם נשיקה. אפשר לתת נשיקה במצח, ההופכת את כל החלומות לטובים. אפשר לתת נשיקה בלחיים, כאשר אנו נפגשים. אפשר לתת נשיקה בפתחת, תמיד היא משמחת, נשיקה של נחת. יש מקומות טובים לתת בהם נשיקה. אפשר לתת נשיקה ביד, מיוחדת ליקירים, הופכת את כולם לנסיכות ואבירים. יש מקומות טובים לתת בהם נשיקה, וכל נשיקה ממך היא מתנה מתוקה. עונת אהבה. כתבה רקב זקן. כל עונה היא עונת אהבה. כל עונה חביבה, טובה ונעימה. כל עונה מתאימה. כל עונה היא עונת אהבה, הטובה ביותר לאהוב חבר. כל מזג אוויר הוא סביר, חמים או קריר. עונה באה וחולפת, ואהבה תמיד נשארת איתנה כל עונה.
בגינה, כתבה ריקי זקן. ציפור ירדה אל הגינה, במקורה הביאה מנגינה. משק כנפיים מצלצל, ואני המתפעל. אני החבר המקשיב, נהנה ממראה מרעיב. קשת ירדה אל הגינה, בצבעיה מרנינה. מול יופיה אני נכנע. שוכח מכל דבר אחר, כאשר הקשת באה לבקר. פרפר מעופף בגינה, כנפיו נוצצות בקרני השמש. הפרפר חג בין הפרחים, מטפס על העלים. נעלם ושב, ואני משווה בקסמיו. הגינה כל יום משתנה, כל יום מלאה בחברים. חלקם גדלים איתי, את חלקם אפגוש ביום מן הימים. וחלקם נעלמים, את מקומם מפנים. ליום הבא החדש, אני החבר הנרגש. בין הפרחים, כתבה ריקי זקן. רק הפרחים מחזירים את השמחה והחיוך שלך. יצרת מטוס, ראה איך הוא אף, שאלת האם גם אני רוצה לנסות? תעיף אותו, זה ישמח אותך. הצחוק שלך מדגדג באוזניים, חופן חופניים, ממלא אהבה. רק הפרחים מחזירים את השמחה והחיוך שלך. נצא יד ביד לפגוש את השמש. נרוץ בין הפרחים, נעיף מטוסים. ונהיה שמחים, כי אנחנו אוהבים. שיר לדרך, כתבה ריקי זקן.
אל תלך לאיבוד, יישאר קרוב, יש יותר מדי אנשים ברחוב. אל תחלום בדרך, יש בדרך סכנות. אם תדרוך על קוץ, זה עלול לכאוב. קח מהדרך רק את מה שאתה צריך. קח לדרך רק את מה שאתה צריך. תסתפק ותאריך. קח לדרך זיכרון, שיר ורון. שאם בכל זאת תחליט לחלום, אם בכל זאת בלי כוונה תדרוך על קוץ, הם יישארו. אם תלך לאיבוד, לבית, אותך, הם יחזרו. המפלצות החמודות שלי, כתבה ריקי זקן. ראיתי היום שתי מפלצות לבדן רצות בין הפרחים בשדות. שתי מפלצות חמודות, האחת לבשה ורוד, השנייה לבשה סגול. רצות לצד ימין, רצות לצד שמאל. הן רוצות להיפגש באמצע השביל, ואינן מצליחות. באמצע השביל יושב שם אני, צופה מן הצד, ממתין אולי, הן יצליחו לבד. אך מי שפגש פעם מפלצת, כבר יודע טוב, מפלצות לא יודעות לחשוב. ריחמתי על המסכנות, הרי לא כל יום פוגשים במפלצת אמיתית, מפלצת המנסה להיות ידידותי. ואותי תמיד הזהירו, אמרו לא לסמוך על המפלצות, אמרו זאת מפני שהן חסרות רגשות. בזהירות התקרבתי, ביקשתי מהן לעצור, הסברתי זה מה שעושים כאשר רואים בור. המפלצות החמודות קפצו לבור בכל זאת, מפני שזוהי דרכן של מפלצות כמובן, לרוץ לשם, לרוץ לכאן. אז התחפשתי למפלצת ירוקה, רצתי ימינה, רצתי שמאלה. באמצע חיכה לי הפרפר. המפלצות החמודות שלי
פעם ראשונה הן רואות פרפר. יפה תואר. וכל אשר ביקש הפרפר זה לשוב לביתו ולהיות מאושר. עצרתי ליד פרפר, בשקט התיישבתי. המפלצות אשר חשבו שאני מפלטת כמותן ישבו לידי כאן. ישבנו לנו שלוש מפלצות בין הפרחים בשדות. מעלינו שר פרפר בגאווה שירים על אהבה. אהבה עם מחשבה טובה, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים. ואני אוהב אותך, ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה. אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.